טוב, הנושא של השיעור זה דבר שהוחלט בבית דין על פי מניין של רוב. אם רוצים לבטל את זה, להתיר את זה, צריכים לעשות מניין אחר. Any resolution made by the Beis Din and wants to say it no longer applies, it needs a new resolution made by the Beis Din at that time. עיקר הלימוד הזה למדנו בגמרא בביצה ממתן תורה. If you don't follow, please just put up your hand or I'll translate it to English. מתן תורה, ששם השם אמר למשה רבנו שצריכים להיות נפרשים מנשותיהם שלושה ימים, ובכל זאת היו צריכים היתר שובו לכם לאוליכם, לחזור לבית שלהם. ועוד דין, גם כמתן תורה, והגבלתה את ההר סביב לאמור, היסור להם ללכת להר סיני בזמן של מתן תורה, ולומדים מפסוק, במשוח היובל, אם יהיו לב ההר, היה צריך החזרה חדשה. So we learn out from, really these are commandments given by Hashem, not by Beis Din from below. But we say Beis Din shel mala ze kmo vadai, ze hadracha al Beis Din shel mata, whatever is decided from above, this is the classical case that can teach us what we should do here below in all situations of decrees that have to be made. וזה מוסבר בהרחבה ברש"י בתוספות שגם משם לומדים הלכות. We learn הלכות from the type of decree that exists in the giving of the Torah. ממתן תורה לומדים על סוגים של דינים שבאים על ידי החלטה של בית דין של מטה, שהולכים לפי בית דין של מעלה. זה העניין של כרם ובאי שמביאים אחר כך. Then they bring the example of the way of redeeming plants and fruits and especially vines from the fourth year, also applied to the Master Sheni. But what are the limits? Because in the old city itself, one isn't allowed to redeem. So they extended it, so there should be more fruit available. שהרבה פירות בשביל אנשים בתוך ירושלים, לכן גם אמרו שאפשר לבדות וגם כן להרחיב את גבולות של חומה של ירושלים על אזור מסביב לירושלים, לתקופה. אז זה דין דרבנן, תקנת חכמים שלמדו את זה ממה שהקדוש ברוך הוא עשה בזמן של מתן תורה. So we learn from בית דין של מעלה how to conduct בית דין של מטה. מעניין שהרמב״ם לא מביא את זה בכלל. The Rambam doesn't bring this. This is a source. Although the Gemara learns the source and we see לרואים גם ראשונים, גם תוספות ורבי נתן וכל הראשונים, לומדים מזה הלכות. אבל בכלל, כדי להבין כל העניין הזה, מאוד כדאי להיכנס לצורה המקיפה של הרמב״ם, איך שהוא לוקח את הדברים. הרמב״ם is the most fantastic way of going deeply into the כללים of the Torah and trying to understand all the פרטים from the כללים. זה הגדלות של הרמב״ם. אז בעצם איפה יש היסוד בכלל של דיני בטן, which is the איפה המקור הגלוי בחומש לדיני בטן? Where do we find this?
nowhere, ואיפה? בטן של מטה, איפה לומדים את זה? שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל שצריכים שופטים. מיתרו. בפרשת שופטים. בפרשת שופטים כתוב במפורש, שופטים ושוטרים תנוחו שעריך. השופטים הם צריכים להביא משפט של תורה לכל העם. ורק כתוב כי בפרק י"ז, תסתכלו עליי בחומש, פרק י"ז בדברים, פסוק שמיני, כתוב שם, כי פעלי דבר למשפט, בין דום לדום, בין דין לדין, אתה לא יודע איך לפסוק, וגם תאווה עלית, אתה הלך לסנהדרין הגדולה, שגאו את זה ביג סנהדרין, וכמה היו בסנהדרין הגדולה? כמה? 71. מאיפה לומדים את זה? כן, מפני שהשם אמר למשה רבנו לייסד חשה אחרת את השבעים זקנים והוא על כפיהם. אז זה היסוד של איך להביא קיום התורה בתוך עם ישראל. This is the way to bring the fulfillment of the Torah to עם ישראל. אז מפה לומדים כמה דברים שהם בוודאי משפיעים על גם כן לעניין של מתי אפשר לבטל מה שפטן פעם עשה. אז כתוב כאו ואתה אל הכהנים ולהביא השופט, ואל השופט אשר בימים ההם. מה לומדים מזה? What do we learn from it? It says the judge will be at those times. מה? אפשר ללכת לשופט שאין שלא נמצא? כן? זה מילים מיותרות. What do you mean the judge of those times? כן? אי אפשר ללכת לשופט שלא נמצא. מה לומדים מזה? רש"י אומר, אפילו אינו כשהשופטים שעלו פניו, נתתי לשמוע לו, אין לך אלו שופט שבימיך. The teacher asks you to go to the שופט of your time. Don't think, well, he's no... כולה יכול לשפוט היום, זה שלא כל כך גדול כמו שהיה. זה דין אחד. רק ועשית על פי... ועשית על פי הדבר שיגיד לך מן המקום ההוא אשר יבחר השם ושמעת לעשות כשרוך על פי התורה שהרוך שבוד ישמעו לך תעשה לא תעשו מן הדבר שיגיד לך מן עצמו. זה יש פה כלל בשביל כל עם ישראל, צריכים לשמוע לשם דרך השופטים. אז פה בעצם יש מחלוקת רמב״ם ורמב״ן, אבל בינתיים לפי שיטת הרמב״ם שהוא מאוד עקבי, הוא אומר שהדין הזה של מה שכתוב פה, על פי פשטות, זה שייך לכל עם ישראל. וגם רואים את זה ככה. הרמב״ם, כדי לראות הרוחב של משפטי התורה, אז הרמב״ם בהקדמה של הלכות סנהדרין, הלכות סנהדרין יש בזה 30 מצוות. עשה ולא תעשה, ביחד זה 30. הלכות עדות זה 8 מצוות. והלכות ממרים, שגם כן עניין של משפט, זה... הוא גם כן מקדים את זה עם 9 מצוות. אז זה עניין גדול בכל התורה, זה משפטים. So we see the judgments, they cover a lot of din of the Torah. הוא אומר שהדין שלא תעשו את דין מהתורה. אז לכן הוא אומר, בהתחלת הלכות ממרים, כדאי שתסתכלו בפניהם. אבל לא, first chapter הלכות ממרים, I'll translate this also in English, this is a great application to what we're learning. אז הוא אומר ככה, כדי להבין בכלל כל עניין, איך להפוך תורה שבכתב לתורה שבעל פה ואיך להסביר כל המצוות באופן יותר פרטי, לדעת מה לעשות. אז הוא אומר, בית הגדול של ירושלים הם עיקר תורה שבעל פה והם עמודי הוראה ומהם חוק ומשפט יוצא לכל ישראל. The big bait in Jerusalem is the major principle of the oral tradition. And the judges there are the pillars of teaching.
and from them come out the judgment for all Israel. ועליהם הבטיח התורה שנאמר פי תורה שירוחה זו מצוות עשה. בכל אמר משה רבנו בתורתו חייב לסמוך מעשה הדת עליהן ולשען עליהן. Anyone who believes in the Torah has to base himself in practice upon the, what the Bedouin have decided. וכל מי שאינו עושה כל התן עובר ולא תעשה, שניהם לא תעשו מכל הדבר שיגיד לכם מן עצמו. ואין לוקים עליו זה מפני שניתן לזרת בית הבטן, שכל שמורה על דבריהם, פירוש מורה שמורד מתתו. אחד הדברים שלמדו אותם מפי השמוע ומתורה שבעל פה, now the Rambam classifies what do we mean by Torah שבעל פה? So there's three different aspects to it. הדבר הראשון זה כל מה שלמדו מפי השמוע ומתורה שבעל פה. That which we know through tradition, how to interpret the Pesukim, and also including the Klutz Halakha Moshe Mesinai, this Torah Shebar Peh. אז יש שלושה סוגים. סוג ראשון, Torah Shebar Peh, יש אותה סמכות של Torah Shebichtav. לפעמים יש דינים נפרדים מפסוקים, הלכה למשה מסיני, ויש דינים אחרים שהם פירושי הפסוקים. ואחד הדברים שלימדו מפי דעתם באחד מן המידות שהתורה נדרשת בהם, ונראה בעיניהם שדבר זה כך הוא. The second part is what we say in the morning also, שלושת המידות שהתורה נדרשת בהם. זה רמב"ם קורא לזה דברי סופרים. דברי סופרים, that means what you learn out through the midot, like קל וחומר, גזי ושובו, בעניין אב, יש לזה סמכות של דורייתא. It's got the same authority of דורייתא. But it's worked out through logic. בזאת אומרת, זה מידות שהשם מסר אותם כיסודות איך לפתח כל הדינים מן התורה, גם אלה בכתב וגם אלה שבעל פה, לכל המצבים השונים. אז מה, למשל היום גם כן, משתמשים בזה כל הזמן, למשל, כדי לדעת, אז בזמן מתן תורה לא הם משתמשים בחשמל, אפילו לא בגז, בדרך כלל, לא. אז בכל זאת, על ידי השוואה, די מידות שהתורה דרש בו, זה אותו הדבר. Otherwise, what you do through midot, it means using human minds to go and decide which laws you compare and how to compare them. And these ways of comparison, these are qualities also given by the Torah. But still it's decided by the judges which way to do it. And it's by the Chachomim. דבר שלישי, אחד דברים שעשאום סיוג לתורה, ולפי מה שהשעה צריכה, והן הזירות, תקנות והמנהגות. So the third one is the Chachom will give an authority to make a fence, which are all the decrees. תקנות. כל אחד ואחד מאלה שלושה דברים מצוות עשה לשמוע להן. It's a mitzvah of the Torah to listen to them. You might ask in that case, what's the difference between letter takoros and gzeiros? If it's a mitzvah of the Torah to listen to the gzeiros, so what's the difference in that and fulfilling the laws of the Torah? You tell them what's the difference? Ma hevdel? Again? Ma hevdel bein דינים מן התורה וגזירות מן הרבנן. הרמב"ם אומר, גזירות הרבנן זה גם כן קיום של לא תעשו מן הדבר שיגיד לכם מן עצמו. מה ההבדל? שזה לכולה וזה לחומרה, אם יש ספק. זה הנפקא מינה למעשה. אבל מה הנפקא מינה בשורש? בשורש, we can make it, it's a גדר, it's not an actual הלוכה. דרך של הלוכה. ומסיעה שקד שם מצוותיו, וכל דרמה שקד שם מצוותיו זה אל קיום מצווה מן התורה לפי הרמב"ם. השקד שם מצוותיו על צילת הידיים זה מצווה מן התורה. בזה אני מקיים ועשית כל אשר רוחה, ובזה אני מקיים לא תעשו מן הדבר שיהיה לכם מן עצמו, כך הוא מפורש. מצווה תעשה לשמוע מצווה מן התורה, ועובר על כל אחד מהן, עובר ולא תעשה, על כל אחד משלושה דברים האלו.
אבל הוא אומר, הרמב"ם אפילו מפרט, כתוב בפסוק, על פי התורה שירוחה, אלו הסכנות והגזירות והמנהגות שירו בהם לרבים כדי לחזק הדת לתקן עולם. ועל המשפט שאומרו לו אלה דברים שילמדו אותם מן משפט זה מן המידות שהתורה נדרשת בהם. מכל הדבר שיגיד לך זו הקבלה שקיבלו איש מפי איש. There are three different types of aspects which are mentioned in this pasuk. There are three parts of the pasuk. The three parts refer to the number one, he says, is when the Chachom is given authority to introduce a Shekhet Shammet and Tile Tadayim, to introduce say, saying of Halah. So we say a bracha on it, Shekhet Shammet and Tile Tadayim. You fulfill that at the law of the Torah. What did the Anon, what Ani Shuel Etchem, Ma Yevdel Ben Zeh, Uva Zeh Sheomrim, Shekhet Shammet and Laniach Tefillin, Shekhetu B'mfura, Shekhet Shammet and Tile Tadayim. My Hevdel. Yes, Hevdel? Could you make the question in English? Yes, the question is like this. The Rambam has the view that whenever we fulfill a mitzvah of the Chachomim, yeah, we are fulfilling a mitzvah of the Torah, which is just from the Chumash. Mm-hmm. When it says in the Chumash, Al Pi HaTorah She'erucha, the Torah they will teach you, then he says it refers to the different Takanot and Kzerot, and even Minhagot, which they teach the public to do to strengthen the Torah, mm-hmm, and to put the world in order, the Takan Olam. Mm-hmm. So I'm asking you, what's the difference then? And I'm not talking, I already said the difference in practice is whether you, in the case of Sofik, you go Lechumra or Lekula. Because in all the Rabbonis, you go Lekula as a general rule. And all the writer, you go to Chumrah. Mm-hmm. And this is surely only the Rabbonon. But when it says the Rabbonon, it does not mean it's not a fulfilling directly commandment of what's written in the Chumash. Mm-hmm. Yeah? And this, I'll just tell you by the way, this is the basis, in truth, there's one point of view called the Rambam Shitta, that this will apply even after when there's no Sanhedrin. Because the base of the Sanhedrin, these have the biggest Chachmei Torah of Am Yisrael. So therefore in each generation you have to go according to the biggest Chachmei Torah of the world. The Chazon Ish develops this. And it's written in the Rambam. I'm not saying the Rambam has a different view. The Rambam's view seems to be that view. Kachachamim hachi gedolim shel Am Yisrael. Yesh afilu din in Mashal lefamim la Sanhedrin. Hayu v'vaitzach v'adai tkufot שהיה סנהדרין, והיו החכמים הכי גדולים אשר בארץ ישראל, ששם היה סנהדרין, אבל היו גם כן חכמים גדולים בחוץ לארץ, למשל, הדור ראשון של המוראים, הלא היו חכמים עצומים בבבל, ושם לא היה סנהדרין. אז על פי פשטות, כשיש סנהדרין הוא קובע, גם יש חכמים גדולים בחוץ לארץ. אבל בזמן, למשל, שאין סנהדרין, ואין סנהדרין, אז גם כן, על פי פשטות, אין, יש בזה שני פירושים, יש שם אין הבדל בין חכמי ארץ ישראל וחכמי חוץ לארץ. החכמים הכי גדולים, הפוסקים, אלה הם החכמים שאתם יכולים לשמוע עליהם. הם גם יכולים לעשות תקנות וזהו, כל אשר ירוחה. אז זהו. אז מה אני שואל אתכם, מה ההבדל כשאני מניח תפילין ואומר אשר קדשם את זאת להניח תפילין כמו שכתוב בחומש וכשאת מועץ על ידיך and when I do Netilat Yadayim it's not written in the Chumash anywhere, what's the difference? Is there a difference? Or is there no difference? יש הבדל או אין הבדל? נו, מה אתם אומרים? What do you say? מה? אין הבדל? There's another practical difference if you have two mitzvahs in front of you, one's the rice and one's the Rabbonis. Okay, there's practical differences, but I'm asking, what is different in definition? Yesh vada yesh hevdel bi hagdara. Misug, say mitzvah, that's a misug acher. Ha-maisa ha-pratit, be'etzem, ze lo doraita. השם אף פעם לא אמר לעם ישראל שאנחנו מוכרחים לעשות נטילת ידיים לפני הסעודה. הוא לא אמר לעם ישראל דווקא שצריכים לקרוא את ההלל.
הוא לא אמר את זה. אלא מה? הוא אמר לחכמים שהם צריכים לעשות תקנות וגזירות. למשל, נגיד, גם על פי פשטות, השם יתברך לא אמר לעם ישראל שאסור לטלטל מוקצה. לא. הוא שיש, על פי פשטות, אם, או לפי כל השיטות, התחלת ביצה, כן? יש שיטות שונות על, על נולד, כן? אז יש, יש כמה שיטות, זה בשביל גזירות. חוץ משיטות רבה, זה הכל דרבנן על פי פשטות. אז מי שמקיים את זה, הוא מקיים דורייתא דרבנן. When a person fulfills all the laws of Mukta on Shabbos, is he fulfilling laws of the Torah or laws of the Chachomim? Both. But what's the difference? What's the difference? The difference is only in the case of Safek. אני אגיד לכם משל. כתוב בתורה קיבול אב ואם. חלק מקוראים גם לשמוע לרצון שלהם. אבל השם אמר, משל האבא אומר, השכן עם מים או משהו. אז השם אמר, אתה מחויב לצאת מים לאבא? לא. לא, לא אמר את זה. הוא אמר, צריך לכבד את האבא. איך לכבד אותו? תלוי מה הוא רוצה. מה טוב בשבילו. כן? תכבד אותו. אבל המעשה הפרטית, אין על... זה, ההבדל הוא, כל המצוות שהן מן התורה, אז יש מצווה למעשה הפרטית הקונקרטית. תפילין זה כתוב בתורה, מזוז זה כתוב בתורה, ציצי זה כתוב בתורה, אז זה הכל כתוב. זה כתוב על ידי הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לו את המצווה. אבל מצווה זה רבנן, אתם, לפי הרמב״ם, השם אמר לחכמים שהם מחויבים לעשות תקנות ועם ישראל מחויבים לשמוע להם. זה הבדל. אז זה כמו קיבול אב ואם, או כמו דיני מלך. יש דיני מלך שזה כאל שמוע למלך. אם מישהו מורד במלכות, אז תלוי מה, המלך אומר כך וכך, אז הקדוש ברוך הוא לא אמר למלך שהוא מחויב להגיד את זה ואת זה לעם. אבל אסור לעם להיות מורד במלכות. ואסור לעם גם כן, לכל עם ישראל, לזלזל בהורים ובמורים. אבל המעשה הקונקרטית שאדם עושה, זה לא כתוב. Is it, in other words, one is a klal and the other is a prat. Well, the mitzvah, the Torah, they're pratiot. That gufa, that concrete action, has been commanded by Hashem or prohibited by Hashem. But here, by the gezeirot and takonos, Hashem just gave them full sanction authority to whatever they say, the Am has to follow. Kach di yotze, lefi Rambam. בסדר, אבל באמת, אם זה מצוות דרבנן, זה גדר על המצוות דורייסא, אז אם הוא מקיים שניהם, כמו שהוא אומר, זה... כן. אם הוא מקיים מצוות דרבנן, כן, הוא מקיים איך... גם זה, גם זה, אם זה, כן, אם זה גדר. האיכות של הקיום זה מסוג אחר. פה האיכות של הקיום דרבנן לעשות את המעשה הקונקרטית שהם אומרים, למשל לשמוע את כל הפרטים של מוקצה, או גם כן של גזיר השם, שם, שם יזכות, שם יזכות, כל גזירות. השם לא אמר שאתם פיפר את הנושכן, אז יש בזה גזירה, לא לקחת בגלל שתבוא בשביל לעשות גזירה. חכמים אמרו גזירה. לכן, הדבר הקונקרטי זה דרבנן, אבל השורש שלהם, באופן כללי, זה מן התורה. זה עניין כלל. טוב. אז עכשיו ממשיך הרמב״ם, וזה עכשיו מגיעים להרבה דברים חשובים. דברי קבלה, אין, הלכה ג', דברי קבלה אין מחלוקת לעולם. בכל דבר שצמצם במחלוקת בידוע שאין קבלה משה רבינו. אם זה מחלוקת, זה כלל, this is not direct Torah שבעל פה, it's not הלוך מסיני, and neither is it direct explanation of what's written the pasuk. למשל, בפסוק הזה עין תחת עין, שאדם מחויב לשלם, התורה שלו הפה זה ממון. אז לכן, מי שעכשיו יגיד, לא, אני אומר עין תחת עין, אז הוא מפרש את זה לא לפי תורה שלו הפה, נגד תורה שלו הפה. מי שמאמין משה רבינו צריך להאמין גם כן, גם הלכה למשה מסיני. גם למשל, כתוב בתורה, וזבחת ואכלת קשה ציוויתיך. זה עניין של שחיטה. אבל הפרטים של כל דיני שחיטה, יודעים אותם הלכה למשה מסיני, זה לא כתוב. אותו הדבר גם כתפילין.
לדעת בדיוק איך צורת התפילין, זה אנחנו יודעים מתורה שבעל פה. איש מפי איש. ודברים שלמדים מן הדין, מן הדין פירוש מדיון הגיוני. זה השתמשות של השכל. אם הסכימו עליהן בית דין הגדול כולם, הרי הסכימו. ואם נחלקו בהן, עכשיו, אם יש מחלוקת בין הסנהדרין, אם לדון הקל וחומר או לא, או הגזיר שווה, אז הולכים אחר הרוב, כתוב בחומש, בכל עניין של בית דין, זה כדי להעמיד מסגרת שתמיד יבוא לידי החלטה על ידי אחרם להטות. אז מוציאים הדין אחר רבים, וכן הגזירות, תקנות, המנהגות, אם ראו מקצתן, שראוי לזור גזר ולתקן תקנה, או שיניחו עם המנהג הזה, וראו מקצתן שאין ראוי לגזור גזירה זו, ולא לתקן תקנה זו, ולא להניח מנהג זה, נושאים ונותנים אלו כנגד אלו, והולכים אחר רובן, ומוצאים הדבר אחר רבים. So it's like this, that of these three types of, you call it, the oral tradition in a wide sense, so the first and the second type, first type being explanations of the mitzvahs in the Torah, the second one being laws that are not described in the Torah Shebichtav, but we know by oral tradition, going back to Moshe Rabbeinu, these two aspects of the same principle, which is said before, that these are called Torah Shebichtav. There's not a machloikus. But when any things that are learnt out, Shatorah nidreshet bahen, there can be a machloikus. And they have to go after the majority. In making gezeiros also, there can be a machloikus. There's a Sanhedrin, and there we follow the majority. אז הוא אומר ככה, כשהבית דין הגדול קיים, לא הייתה מחלוקת בישראל. Why? Because it came to a decision on the basis of majority. אלו כל דין שנולד בספק לאחד מישראל, שאל לבית דין שבירו, אם ידעו אמרו לו, אם לאו, הרי השואל עם אותו בית דין, או עם שלוחיו, או לירושלים, ושואלים לבית דין שבהר הבית, אם ידעו אמרו לו, אם לאו, הכל באים לבית דין שעל פתח עזרה, טוב. So that was like this. this whole chapter in Parshas Shoftim is in order to remove doubts, to give decisions under all circumstances. לכן, יש היו בתי דין בכמה ערים, אם הם החליטו בסדר, אם לא, אם יש אצלם ספק, הולכים לבית דין הגדול. אז תמיד היו באים לידי בירו, על ידי זה שעשו, אם יעמדו למניין ויהיה לך אחרוב, יאמרו לכל השור, אם כך הלכה והולכים להם. עכשיו, זה בסוף סעיף הלכה דל, מי שבאת אל בית דין הגדול, אז רבתה מחלוקת בישראל. But when the bait hagadol didn't exist anymore, then there came מחלוקת. זה מתאמה ונותן תאם לברב, וזה מתאם תאם לברב, וזה עושה וזה מתיר. Since that time, there's no more bait din, no Sanhedrin, there's machloikus. So how should a person decide? You can't go to the bait din, you can't go to the top bait din. You've got also a smaller bait din, or smaller rabbonim. Each one's got a different opinion. How do you make a decision? So it says, שני חכמים ושני בשנחקו שלא בזמן הסנהדרין, או עד שלא היה הדבר ברור להם, בין בזמן אחד, בין בזה החזה. אחד מתה ואחד מתה, אחד אומר, אחד עושה ואחד מתיר, אם אינך יודע לאיך נדין נוטה, whoever you are, if you don't know which way to go, זה הם, בשל תורה לך אחר מחמר, בשל סופרים הלך אחר מיקר. זה כלל. So the rice you go to Chumar, that's the simon that makes the distinction. So I think this also needs an explanation in more detail. But what we've been learning in the beginning of Beta, I'll go on with the next couple of paragraphs from Perek Sheni. Because now we're coming down to this, the situations
some of which are mentioned in the Gemara in Beitza, they're mentioned all over Shas. Beitin gadol shedarshu b'achad min amidot, kvi ma shenire b'ineihem, shadin kach v'danu din, v'amad achareihem beitin acher, v'nir lo tam acher listor oto, hari zo soter, v'dan kvi ma shenire b'inav. Now this is an important aspect, which is a bit of a chidosh, I mean, not there. But in order to understand the total situation of Betin Meida Takona, we have to know this also. In other words, he says, when it's Bisman Sheish Sanhedrin, as lo haya dion, rak inyan anashim rak bau kabalot, ish mi pi ish, בנוגל לפירושי הפסוקים מן התורה, גם בנוגל להלכה למשה מסינה. אבל בכל עניינים אחרים, יש דעות שונות. בדרך כלל יש דעות שונות. גם בדיונים שבני אדם עושים, דברים של קל וחומר או של בניין אב, יש אפשרות של חילוקי דעות. אז מה אם בית דין הגדול, בירושלים, הם באו למסקנה בדור אחד. ואחר כך בדור שני או שלישי, גם כן עשו עוד פעם דיון, והרוב החליט אחרת, מותר להם עכשיו לבטל מה שהבטן לפני הודו, לפני שתורות אמרו או עשו להם. Can the new best then of the new generation, can it cancel what was decided by a previous Beit Din? So what a Beit Din HaGadol from the Sun. Can one Sanhedrin from one generation, which comes, which made a certain decision, and then if three generations afterwards, another Beit Din wants to cancel a decision by majority vote, is that valid? Can they cancel it? No matter what, can or no? Only if they're greater in wisdom and numbers. אז הרמב"ם אומר לא, כתוב במפורש, רש"י גם מביא את זה. אין לך, מה, למה כתוב בחומש, אל השופט אשר בימים ההם? אי אפשר ללכת לשופט שלא בימים ההם. It says you've got to go to the judge in those days. You can't go to a judge in different days. It says you've got to go up to him and ask him. If you're from a weaker Beit Din, like you go to the Beit Din, I mean, Beit Din of 23, the Beit Din of 71. They've got to go to the Beit Din that you've got in your time. And I suppose all of us would say, well, nobody can go against the Beit Din of Moshe Rabbeinu, of Yeshua, or even of Yehuda HaNasih, if it's still a Sanhedrin. But what does it say? Asher b'shabayim imahem. Yiftach b'doro Yishmuel b'doro. Yiftach wasn't a very high level of a shofet. So, but we learn, Abimahem. Ein lecha elo shofet, ish Abimahem. As muta lehem lishtor, v'don grifi ma shenere b'einav, shenere elo shofet, asher b'imahem, ein chayav lalechet, ela acha beitin shebedorecha, b'dor shelcha. You go after the shofet of your time. Now, this, by the way, this is why, for example, anyone who suggests that today we should make a Sanhedrin, and they'll go and make all sorts of decisions. Can we apply? I mean, even if you find some way to set up a Sanhedrin, I'll just tell you what Rav Eliashib told me of this possibility of making a Sanhedrin. He said some members of the Sanhedrin, they want to put up in our time, they haven't even learnt the Torah. So, you know, it's not Shayach, B'chlal. But we're talking here about earlier times. Earlier times, there was a proper Sanhedrin, and then later there was a Beis HaMikdosh and so on. So there, a later Sanhedrin can cancel an earlier Sanhedrin. Kach katub. Zeh benogeh, as po al zeh, ani avi lachem po, or yoter tov likor kodem bifnim, a Rambam, mala. Beit. בית דין שגזרו גזירה ותקנו תקנה והנהיגו מנהג ופשט לבב בכל ישראל ועמד אחריהם בית דין אחר וביקש לבטל דברים הראשונים
ולעקור אותה תקנה, אותה גזירה ואותו מנהג, אין היכול עד שהיא גדול מן הראשונים בוכח מזמיניין. אז פה יש חילוס. בנוגע בעניין של דברים שדרשו מן המידות כדי להגיד מה זה הפירוש של מקל וחומר, שייך או לא שייך, אז הבטן שבא אחר כך יכול לוותר, יכול לסתור. אבל אם יש בטן, זה החלק השלישי, שעשו תקנה או גזירה, וזה קיבלו, כל עם ישראל קיבלו את זה. ואחר כך, אחרי דור אחד, או דור שתי דורות, בעל בטן אחר, אז הם יכולים לעשות את זה רק אם הם יותר גדולים נחושים בכוח מובמיניה. אז הרמב"ם אומר את זה דווקא על החלק השלישי. אין יכול עד שהם נחושים בכוח מובמיניה. בחוכמה פירוש הדבר שידעו שהם יותר גדולים בחוכמה, ובמינן שהיו יותר בבית הדין. זאת אומרת, צירפו עוד חכמים. Let's say it was a bezin of 71, and it was accepted also by another 20 chachamim on the previous generation. Yeah, 20 more than on the previous generation. That means it's got to be greater in wisdom and greater in number. Those who voted in favor of this takona, those decided upon it. Im heim v'minya v'lo b'chochma, ein yachol levat l'dvarav. Now, of course, this, where's the Rambam get this from? And because of the Rambam po, the Mishnah be idiot. Idiot is Osef shel kiyadu alalu kvar gam shel Rabbi Kulim, dvarim she Beit Sham ahu mikilim, Beit Hillel ahu machmirim. In many instances, an idiot, the end of Zed and the Zikin. So, if you look there in there's a Mishnah, which is obviously the basis for the Rambam. That's if you've got Mishnah's idiots, this is Mishnah Dalet Katrub Kacha. Which chapter there? The first chapter, that was just outside from Mishnah Hay. Top the Mishnah Dalet. Lama maskirin divrei shama v'hile levatlan. Because the Mishnah mentions many things, many, yesh habei halachot, she'amachloket ben shama v'hile, aval halacha elo k'shama v'lo k'hile ele k'mo ha'chachamim, she'em nizkuru po b'atchalat masechet idiot. לכן שואלת עכשיו המשנה, למה בכלל להזכיר שמה והלל אם לא פוסקים כמוהם? Why did the Mishnah have to mention the opinions of Shammah and Hillel? And then they bring the Chachamim, who decided not like Shammah, not like Hillel, but a third opinion. Just tell us a third opinion, wonder what to do. Do we have to know the Machloket, am tzirin ladar, kol ha-machloket? אז הוא אומר, זה ללמד לדורות הבאים, to teach future generations, שלא האדם עומד על דברו, that a person should not claim that his opinion has to stay. A person may have a certain opinion, but he's got to accept the opinion of whatever was decided by the majority. And the Chachamim were the majority, and Hillel and Shammah, they withdrew their opinions. The Chachamim decided like that, so Rama was explained, Dalet, Jadam Omed, Sheloit Akesh al Kiyum Svarato, Yismach Alea Vyasa al Pia, Shelo Yikshe Beinav Lasot Hepatato, Sheravot Olam, Shama Vihilel, Nitro Divreim, Lo Andu Chachamim al Divreim, Kmo Shekadam. That means, Haya Machloket, Hillel Hayro Deachad, Shama Deacher. The Chachamim Amru Lahem, הרוב זאת אומרת, אמרו לא כאילו שמה, אלא דעה אחרת. והילה שמה, הם אמרה בסדר, אנחנו מקבלים את הרוב. What we learned from הילה לשמה, also, when there was a decision, either like הילה או לשמה,
The other side was willing to accept. If that's the majority opinion, we have to accept it. We go call the majority. And a person shouldn't go and be obstinate and say, I'm carrying my opinion. That's Mishneh Dalet. Mishneh Hey, Lama Maskirim, Divra Yachid Ben Amorubim, Ven Alacha Elch Divra Amorubim. So now we go further, not in Hillel and Sham. Hillel and Sham are called Avot HaOlam, the fathers of Jewish tradition. And they were willing to give up their views. Then it says, furthermore, why we do generally all through the Mishnayos mention opinions of individuals against the majority? אז הוא מקרא, שזה אומר, זה, אם ירב, הועל ואין על ה... למה צריכים, הועל ואין על החיילה כדיבר מרובים, שאם ירב בטן את דבר היחיד ויסמוך עליו, שאין בטן יכול לבטל את דבר בטן חברו, עד שגדול מנה בחוכמה ומניין. אז הרמב"ם מסביר את זה ככה, ש... לא יוכל בטן אחר לחלוק עליו בחב לפסוק את הדין כדעת המרובים, אלא אם כן המניינו יותר מבטן הקודם שעשה כדעת אותו יחיד, ויותר חכם ממנו. כלומר שהיא ראש ישיבה זו, הבטן חכם יותר מן הקודם. So it's like this, a later בטן might say, we want to follow the opinion of the individual, of the previous person, not of the, want to change. We want to change the majority opinion which was accepted two generations ago, and we want to change it. Then they're allowed to change it, and to say, today our majority is like a person who was in a minority view of two generations ago, but they're only allowed to change it if they are greater in wisdom and in numbers. Then they love to change it, but otherwise not. So זה הפשט פה, שאם הם גדול, ואם הם גדול בחוכמה ולא במניין, לא יכול לבטל עד שגדול מבחוכמה ובמניין. ואומר רב יהודה, אם כן, למה מזכין דבר היחיד בין המרובים לבטלן? שאם יום האדם כך אני מקובל, יום הלא כדבר איש פלוני שמעת. אז זה עוד דבר. מזכירים גם דיבר ליחיד, והוא שאף שישיבר בטן כדעת אותו יחיד, אמר רב יהודה, אם כן, מה אתה מזכין דיבר היחיד? הדחויים, אשר לא עשה בטן אביב כלל, כי תם הזכרת דבר זה, לפי שאם שמע אדם אותה סברה, תחשוב שהיא לדיבר הכל, יראה כי מה זה בהפכו, והסתפק בדבר, נודיע לו שסברה זו, ששמע היא דעת יחיד, הוא כבר נדחית. So, a person might say, in a late generation, I'm going to follow the previous judge, who I found out about, who's got that point of view. So it's like this, a person might put up the same point of view as a person who was in the minority previous generation. Then the best thing can tell him, if this best in two generations are not greater in wisdom and numbers, then they can say to him, look, the minority view was rejected by the majority. And we're not in a position even today to discuss that minority view because we're not greater than them in wisdom and in number. אז יש פה עניין ככה. כמו ששימון אבא בהתחלה, שימון אמר שאם יש מחלוקת לבית הדין שני, אחרי שתי דורות, שלא גדול בחוכמה מהבטן הקודם, אז בכל העניינים, הם יכולים רק להתיר את האיסו של הבטן הקודם, אם הם יותר גדולים בחוכמה ומניין. וגם פה, במשנה בידיעות, כנראה אומרים את זה על כל הדיונים של הפטיטים. In other words, why the Rambam, he also does not, in the Perusha Mishnah, in Idiot, he makes this question of a new betin only being able to nullify decision of the previous betin if it's greater in wisdom and in numbers, that applies to all forms of discussion to the betin. But the Rambam halacha, I mean, doesn't define so much the halachic aspect in his commentary on the Mishnah. The halacha, the Rambam, applies this to the third
category of things that are decided by Bate Din, but not to the second one that needs an explanation. As I point out the Ravid, why does he do it only, why is he limited? Now, אז עכשיו הרמב״ם מוסיף עוד דבר. אם הבית דין היה גדול בחוכמה ובמיליון, הדין הוא, אפילו בטל הטעם שבגללו גזרו הראשונים והתקינו, אין האחרונים יכולים לבטל עד שיהיו גדולים מהם. ואיך יהיו גדולים מהם במניין? הוא אל בכל בית דין ובית דין של 71 הוא. זה מניין חכמי הדור שהסכימו וקיבלו הדבר שאמרו בית דין הגדול ולא חלקו בו. So it's two things that I'm asking. He says that a bet then might say, this is, we have instances of this in our Gemara, a bet then might say the reason why the earlier bets made the prohibition no longer applies today. And therefore, even if we're not as great as the previous Bestin, but the reason's gone. There's no more reason for it. And therefore, automatically, the decree has to be repealed. לא צריכים לעשות פסק חדש, מפני שהם טעם של הגזירה כבר לא שייך, אז כבר לא שייך הגזירה. זה עניין אחד. דבר שני, מה בכלל הגדר של גדול במניין בנוגע לסנהדרין הגדולה? יש תמיד 71. What do you mean? How can the Beis Din be more? The Rambam says, there can be a decision made by Sanhedrin, which is approved also by many Chachamim who weren't in the Sanhedrin. They were scattered in other countries, or they couldn't be present, but they've all agreed to it. Then if you can have a Beis Din in the later generation, there's greater in wisdom, there's greater in numbers. עכשיו פה, כדי להבין בכלל את הרמב״ם פה, אז צריכים להסתכל בכסף משנה. If you look at the Rambam, it's a bit in small letters, but there's certain sections which come out very much in our Gemaras, in our Sugya. So, הכסף משנה, על הלכה א' פה פרק ב', הוא אומר, מאיפה למד הרמב״ם את זה? קודם כל, יש כלל גדול בכל השעס, מיידה אשכרן תנוי בסרוי דפליגה כמוי, וכן המורוי בתראי פליגה כמוי. יש לנו בכלל, בכל העניין הזה, צריכים להבין, בכל השקלה ותארי בשעס, all the discussions of the Gemara, you frequently find later תנועם, who disagree with earlier ones. Later Amroim would disagree with earlier ones. How are they allowed to disagree? Were they greater? So therefore, the Rambam says, most of the discussions in the Gemara, they have to do with logic. בעצם, אני רוצה לצרף לכל עניין הזה של הרמב״ם, עניין של סבורה. לפעמים אפילו גמור וסבורה היא. Some of the Gemara says, משל מאוד קיצוני, למה ברציחה יש דין של ירא כבל יבוא? Why would, if a tyrant says to a Jew, go and kill that fellow Jew, go and push him to the gas chamber, on? האם דם smacked face? ומה זה, איפה זה כתוב? זה סברה. סברה, סברה היא. מה זה סברה? זה דין מהתורה? כן. אוקיי. מאיפה זה בא? That's what the Rambam says. You see, Svora is using logic. The Torah says, you want to fulfill Torah, become a Chochem in the Torah, you've got to develop your mind. And you also got to develop a moral logic, a moral logical system in your mind. Now, most of the aspects of the moral, of how to work out what's the correct Svora, work with the Yud Gimel Mitzvah Shatora and the Reshet Ben. Yesh davar man, yesh el ben dod shu a professor gadol b'inyan shel mathematical logic. Yeah, shetach shelo.
הוא כתב כמה מאמרים עמוקים מאוד על עניין של המידות שהתורה נדרשת בהן, שזה סיסטמה של לוג'י היגיון במדרגה מאוד מעולה. גם השוואה עם כל המומחים של ימינו, של עניין של היגיון. וגם הרמב״ם כתב ספר מפורסם על היגיון. מה זה נקרא? זה נקרא מילות ההיגיון. יש דבר מעניין, אחד מהמוחות הכי גדולים שלפני המלחמה זה היה הרוגצ'ובר. שמעתם עליו? הרוגצ'ובר? יוסף רוזן. He was a brilliant mind. בכל דבר, זיכרון נפלא, כל דבר. הוא היה יכול להסתכל על דף של... גם במקום שאסור לו, כל הזמן המוח שלו עובד בתורה, אבל הוא יכול להסתכל על דף, וכל שורה אף פעם לא שכח. He learned Russian, because when he went in the street, he saw Russian signs. He learned Russian. They went to a place where he couldn't, it was not really allowed to learn Torah, he had to look at the telephone. He couldn't rest his mind even. And he was as who katav, רוב העניינים שלו, הוא עשה השוואה בין מילות היגיון של הרמב״ם ובין הרבה מושגים בגמרא. מעניין מאוד. אז זה עניין, סבורה היא. אז לכן זה היסוד של הרמב״ם. כל המידות שהתורה מדרש בהן זה עניין של פיתוח החוכמה. ולכן מותר, לפי הרמב״ם, מותר לבית דין שני להתווכח עם בית דין של דור קודם. ורואים את זה גם כן, אין לך אלא שפט שבימים ההם, בכל דור ודור יש לשופטים החכמים הכי גדולים שישנם, למשל היום, לכן גם כן, איך זה ייתכן, כך שואלים, איך זה ייתכן, למשל, הגאון מווילנה לפעמים הוא חולק עם כמה ראשונים וגם מרחב לב. אז אומרים ככה, זה בגלל כוח היגיון שהיה כל כך גדול, לכן יש לו היתר. אם הוא יכול באמת להוכיח, הוא צריך להוכיח את זה חזק. אז זה מה ש... הקסם משנה זה המחבר, זה יוסף קארו מסביר פה. טוב, look, I tell you, ביקשו ממני, לא רוצה שיפסיד את ה... ארוחת צהריים, לכן צריך כבר להפסיק. טוב, איבן, don't finish the shiur a few minutes before. Might not have anything left to eat, so therefore I'm stopping. But I really, perhaps I'll have to continue with this next time. Because the case of Mishnah is the important. The case of Mishnah brings the sugyas of our Gemara into a new light. Light of the, at least the Rambam's view. Which explains all the different situations, like even the takonis of Yochanan ben Zakkai, concerning Yom Tov Sheni, concerning Rosh Hashanah, concerning Kabbalas Eidos, and also the Kerem Revoy. And it goes into many different areas which have application today as well. How far we have to accept previous gezeiros when the reasons disappeared. It's a case of mission goes into very thoroughly.